שלום לדניאל יום טוב, שהוא רכז פרויקט תהילים מהקרן למורשת הכותל המערבי. בוקר טוב, מה נשמע? בוקר טוב. מה קוראים תהילים למען עם ישראל כל הזמן, או רק בשלושת השבועות? לא, כל השנה כולה. כל השנה כולה. סדר בבלגן. מדובר בפרויקט מאוד ייחודי שהקרן למורשת הכותל פתחה לפני כשבע שנים. הרי בכותל אומרים תהילים, זה ידוע. כל מי שבא לכותל אומר תהילים. פה מדובר בפרויקט שבו מרוכזים 12 אברכים במקום מאוד מאוד מיוחד מול קודש הקודשים, מקדש של הרב גץ, ובמשך שלוש שעות אומרים כל אחד ספר תהילים מלא, בתענית דיבור מלאה. וואו, מי מדבר שלוש שעות שעברה תהילים לזכות עם ישראל, וגם לכל מיני זכויות של אנשים פרטיים שמעבירים שמות. כל הזמן? לא, שלוש שעות ביום. לא, בין... כל יום. חמישי כל יום, בין שתיים לחמש. לשעה חמש, בדיוק. כל השנה. כן, כל השנה. למה דווקא תהילים? סתם למי שפחות... דוד המלך. תהילים זה ספר שכל אחד מוצא את עצמו בתוכו. ודוד המלך חיבר אותו באופן כזה שכל אחד יכול למצוא את עצמו גם בזמן שמחה, גם בזמן צער, בזמן שקשה לו, שטוב לו, להגיד תודה. תמיד אדם עושה את זה. סליחה. אני רוצה להוסיף אם יושב לי. זה מזמורים, ומזמורים זה מזמר, אתה מזמר את כל המזמרה. ראשון מזמרה, כדי לסדר, כדי לזכך את הנשמה. בדיוק. אמרתי בסדר? אמת, אמת. הפסוקי הזמרה בלויים מפרקי תהילים. נכון. וקרוב הרבה לשם טוב, שזה מזמר את העריצים שמבקשים לקחת את התפילות שלנו. עכשיו, 12 צדיקים קוראים, זה למה? זה עוד דבר. זה 12 אנשים קדושים, וצדיקים שהם עושים ציבור, במקום הכי קדוש, בזמן... הכי קרוב לקודש הקודשים שאפשר להגיע בנסיבות קיימות. מקום קדוש, אתה איש קדוש, אתה גם יש לך זמן קדוש. אז זה ווין ווין ווין. עכשיו, המספר 12 הוא לא במקרה, אנחנו תמיד עושים שיהיה מניין. כך שאם גם אחד לא יכול להגיע, אפילו שניים לא מגיעים, מניין תמיד יש. 12 שבטים. כן, חשבתי על זה. אבל אני אגיד לך משהו, תראה, תהילים זה עוצמתי, גם כשאדם אומר את זה לבד עם עצמו. זה אותו עוצמתי, כן, בכל מקום. שזה במניין. זה הרבה יותר עוצמתי שזה במקום הזה. וזה הכי עוצמתי שזה בספר שלם בתענית דיבור. אז תצרף את הכל ביחד, ואנחנו באמת רואים הרבה ישועות במקום הזה. אנחנו מקבלים שמות, אנשים שולחים שמות. עד היום, מתחילת הפרויקט ועד היום, הגיעו למעלה ממיליון שמות מכל העולם. אנחנו מקבלים שמות ברוסית, שמות בסינית, ביפנית, בקוריאנית. שכל אחד בא עם הבקשה שלו. בקשה איך שולחים את השמות האלו? יש לנו אתר אינטרנט, יש מייל, כן. יש אתר אינטרנט של הקרן למורשת הכותל, אפשר דרך האתר, יש לנו מייל, אני יכול לומר... עוד דקה מגיע אליך מייל ממני. תעבירנו עכשיו. זה בואו גוד מקורו, בעזרת השם, הנה בשידור אחר. זה בואו גגון, אין זה. בעזרת השם. שורש נשמתה, שורש נשמתה. אפשר רק עוד חצי שנה פלוס, ככה אני נהנת בינתיים. ראית? עדיין היא רוצה. שלא יהיה מהיר מדי. היא יכרה ב-15 שנה. מתי שצריך לבוא, יבוא. בעזרת השם. איך קוראים לאמא? שושנה. עינב בת שושנה. עינב בת שושנה. תתחיל כבר להכניס את זה עכשיו. רשמתי. אני רוצה לשתף אתכם במשהו מאוד אישי. ברשותם, בהקשר של המניין תהילים שקיים בכותל. בבקשה. שיתפתי אתכם פה כבר לא פעם על ה... וסיפרתי לכם על הבן השלישי המתוק שלנו, ניר רפאל, שחלה בסרטן, שהוא היה בן 3.5, ואחרי שעשינו פה כימותרפיה מאוד אינטנסיבית בארץ, לא היה שום פתרון לגידול שהיה לו בבטן, והיה מנתח אחד בארצות הברית, אחד בעולם, שיש לו את היכולת שליח של הקדוש ברוך הוא פשוט כך, כדי להסיר את הגידול. ונסענו לניו יורק, ונערכנו לניתוח מאוד מאוד מורכב וארוך, והכינו אותנו לכל האפשרויות. אחרי הניתוח ניר יצא עם כליה, בלי כליה, על הרגליים, או שלא וכולי, באמת יום מאוד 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 קשה. התחלנו אותו ב-6 בבוקר בבית חולים, במנהטן, והדקות לא עוברות. הדקות לא עוברות, וניר נכנס לניתוח, ואנחנו יושבים שם בחדר המתנה, והכל שם נורא ככה סטרילי ויפה וסחלבים. לרגע אתה מתבלבל ואתה חושב שאתה באיזה לובי של בית מלון, אבל אתה נזכר מה קורה פה מעבר הדלת, והדקות לא עוברות. וזה יום שהוא כולו התכנסות פנימית ותפילות, ואתה רק מרים את המבט למעלה ופשוט מבקש ישועה פשוט כך. ואני לא אשכח את הרגע הזה, שבאמצע אותו יום אני מקבלת סרטון מדניאל, עם הקול של דניאל, והם מצלמים לי. אמנם אני במנהטן, אבל בכותל המערבי, אל מול קודש הקודשים, 12 אנשים צדיקים, וואו. מבקשים שם 12 ספרי תהילים בשביל הבן שלי. וואו. ואני זוכרת שהרגע הזה, שקיבלתי את הסרטון וישבתי שם במנהטן, אתה מרגיש איך אתה נמצא שם, אבל הלב שלך בירושלים, ולא רק הלב, אלא יש לך עורף שלם
שפשוט מבקש בשבילך, וזה באמת רגע שאני לא אשכח אותו, וזה מדהים איך זה סיפור אחד על ילד אחד, על משפחה אחת, אבל כמה המניין הזה הוא באמת באמת נותן כוח ועוצמה לאנשים שצריכים את זה, שזקוקים לזה. ותוצאות הניתוח. וואו, אני עד היום לא יודעת איך להכיר בנס הזה. הניתוח הסתיים, יצאנו ככה לדבר עם המנתח, הכל מאוד רשמי, והוא הסיר את כל הגידול. וואו. אפילו לא פגע בכליה של ניר. וואו. אחרי 4 ימים, דיברנו מקודם פה על תהילים, על שירה, על זמרה, יש לנו סרטונים שניר רוקד במחלקה. יואו! נס גלוי, באמת נס גלוי. אני רוצה להוסיף, הסיפור של רחלי הוא לא סיפור יחידני, יש לנו המון המון סיפורים כמו הסיפור של רחלי. תראו, יש לזה משמעות, קודם כל, המשפחה רואה ומבינה, וגם החולה עצמו, שמישהו מחוץ למעגל הקטן של המשפחה חושב עלינו, מתפעלנו, ואיפה? בכותל המערבי מול קודש קודשים. זה כבר נותן לאדם את העוצמות להתמודד עם המחלה שלו. שלמה המלך אומר בתהילים, רוח איש תכלכל מחלהו. הנפש והגוף זה דברים שהם משפיעים אחד על השני, והשמחה הזאת כבר נותנת תקווה למשפחה וגם לחולה עצמו. מדהים. אנחנו קוראים המון פידבקים של מצבים כמעט סופניים, של אנשים שהרופאים אמרו, היה פה נס, מה עשיתם? היה פה נס רפואי. ממש המון המון סיפורים כאלה, שבדיעבד אנחנו שומעים, שזה עובד, פשוט זה עובד. זה לא עולה כסף, כל אחד יכול לבקש את זה בכלל. אין פה שום מטרות רווח. וזה לא רק על בריאות, אפשר גם לבקש עוד דברים. הכל, הכל. כן? רושמים מה אנחנו רוצים במייל. כן. אני רושמת מה אני רוצה, ואני אומרת, זה השם שלי, אוי אוי אוי, המייל שלך הולך להיות ארוך, תקשיב. ותפתח מייל, הוא יהיה ארוך. עכשיו, מישהו אמר לי, מה, אתה לא יודע. אנחנו מקדישים גם פרויקטים לאומיים, למשל, אתמול את איי הפיגוע, הקדשנו את כל הפרויקט הזה, 12 ספרי תהילים, לרפואת הפצועים. וואו. מבצע שישה בג'נין, הקדשנו יומיים את זה, להצלחת חיים. אם זה משהו חזק בחוץ, אפשר להתעסק באנשים הפרטיים שמבקשים דברים פרטיים. זה לא סותר, גם וגם. גם וגם. זה וגם זה, כן. ברוחניות אפשר הכל. בדיוק. ברור העולם לא קפצה. אין זמן ומקום ברוחניות. אמת. תשמעי, זה טוב. אמא, אנחנו לא ידענו את ה... אני יודע, יש לי רעיון. בוא נוציא אותם להפסקת פרסומות, נשב מהר, לא ניתן לו ללכת. תן לו שמות, שמות עם... אחד רוצה... יש לנו אתר אינטרנט, ויש לנו גם מייל שהשמות מגיעים וכולם מוזכרים. בסוף כל יום מזכירים את כל השמות, עושים מי שברח לחולים וכו' וכו'. היו נשמעת גם כי אנשים רוצים להקדיש, זה מיורצייט, רוצים להקדיש, לא נשמעת, גם זה נעשה. איזה מייל, איזה... תהילים, כמו שזה נקרא. תהילים. שטרודל, dekotel.org. תהילים, דקודל? אור ארג'י. לא, ארג'י. או בדרך כלל אתר אינטרנט של הקרן למורשת הכותל בגוגל, אתם נכנסים לאתר. אור ישב פסי אותו, והוא ירביץ את זה קדימה. תודה רבה. תודה רבה לך, מה בכלב. שמקסים רחלי, תודה. שבאסה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה. אנחנו מיד חוזרים, תשארו איתנו. זה רק התחיל.